אם כן, מחצית ביד אליהו, 48 מכבי תל אביב, 27 ראשון לציון, ועכשיו יש לנו זמן לקצת כדורגל. הערב בקריית אליעזר, משחק רעים, ניצחון לישראל, עליתה 4-2. זוהר בעלול, שידר. הכדור הולך לרביבו, וזה יכול להיות שער, לא! אתר, כן! זה השער הראשון! את כדור הקרן לוקח ראובן אתר, והפעם תבוא הגבהה לאחר כמה ניסיונות של כדורים קצרים. בנין, וזה שער אדיר של טל בנין. איזה שער! קריסטוב מריץ את מספר 9, פרקס יאטיס. והנה שוב מקיולק ביסיוס. משאיר את הכדור עכשיו בתוך הרחבה, זה יכול להיות שער, וכן, יש לנו שער של מספר 7, מייק לוקביסיוס. שער מצמק לאחר שבהגנה הישראלית הייתה מבוכה. זוהר עכשיו יכול לשחרר טיל, זוהר בועט והכדור הולך לרשת! איזה שער נפלא של איציק זוהר! שוב מקבל ז'אנו, רביבו לידו, הנה חזן יכול למרכז, וזה הולך פנימה, אמיר תורג'מן, בישול יוצא מן הכלל של חזן, ואמיר תורג'מן חותם בטאץ' הזה, וחובש את השער הרביעי. וזה הולך לרשת, הכדור החופשי הזה מעניק לליטה שער. וזה היה רימקוס שנגח את הכדור פנימה, דקה לסיום, 4-2. משחק רעים, ניצחון לישראל 4-2 ליטא, והיום פורסם הדירוג החודשי העולמי מטעם פיפ"א של נבחרות הכדורגל בעולם. ישראל גולשת 4 מקומות למטה למקום ה-46, אגב ליטא במקום ה-48. בין הצופים הערב בקריית אליעזר היה גם לס קרשו, מגלה הכישרונות של מנצ'סטר יונייטד, שבא להתרשם מכמה משחקני נבחרת ישראל. בואו ונשמע את ההתרשמות שלו. Did you find please some player for Manchester United? Not tonight, no. What about Gadi Brumer? Five. I didn't think he had anything to do at all. I didn't think he was put under any pressure. I think it would be very, very difficult to make an assessment of a defensive player tonight. You didn't come to examine some players? Not particularly, no. It's an international game. We are a club that would always take international players if they were good enough, and so I came to see an international. So in the first half, did number 9 left any impression on you? I thought number 9 looked quite bright. As someone said to me, he just gives you a little bit of an impression of Janino, particularly in physique, and he had nice feet, yeah? I thought he was not bad. But it wasn't a particularly competitive game. Based on what I've seen tonight, I would think it's extremely doubtful that we will be rushing to spend money. But that's not to say we wouldn't do it. דרך למנצ'סטר יונייטד עוד ארוכה ולא קלה במיוחד. כמובן שלס קרשו עוד ירצה לראות את גדי ברומר, את רביבו, את ברקוביץ' במשחקים נוספים במדעי נבחרת ישראל, אולי גם במשחקי הליגה. אחרי המשחק שוחח זוהר בעלול גם עם שלמה שרף ואיציק זוהר. לא, אני לא מרוצה, אני חושב שזה לא יספיק במשחקים יותר רציניים, מה שעשינו היום זה לא יספיק. וצריך אבל לזכור שזה היה בסך הכל משחק ידידותי. וצריך לקחת את זה בפרופורציות נכונות. מה המסקנות שלך מהיכולת הלא משביעת רצון כדבריך? תראה, אנחנו שחקנו היום משחק לא מבוקר מבחינת משחק ההגנה שלנו. אפשרנו ליריב תימון גדול מדי, לא לחצנו מספיק על שחקנים שמובילי כדור בקבוצה היריבה. אפשרנו להם משחק חופשי ונגד קבוצה יותר טובה, אנחנו מפסידים את המשחק הזה בטוח. איציק, הרגשת טוב במחצית השנייה והשער שלך היה פנטסטי. כן, זה השער הוא בהחלט ביטוי להרגשה טובה, שאני מרגיש טוב, אז אני בהחלט יכול לעשות את עצמי לבעוט ממצבים כאלה, וזה בהחלט הלך טוב. בסך הכל, החצי שני, המשחק שעטף טוב, נהנינו את הכדור, נהנינו מהמשחק, וזה מה שחשוב. וגם אתה נהנית. מאוד. מאוד נהנית.